בדגים, השקט שלהם והתנועה שלהם השקטה, היא גורמת להפחתת לחץ. שלנו! שלנו! נגענו ברגל! נגענו ברגל! בחרנו 5 ישראלים ממקצועות מלחיצים ברגעי סי, בעיר, ומי שבחר ללכת למדבר, ובמצבים שכמעט כל אחד מאיתנו מכיר. חיברנו אותם למכשיר הולטר שמנטר את הדופק. בין 60 ל-80 פעימות בדקה במנוחה, הוא דופק נורמלי לאדם בוגר. אנחנו מחפשים את החריגה שמעידה על לחץ ומתח. רמת הסטרס עולה עוד יותר. שהוא בקושי מחזיק את עצמו, תסתכל, הוא תופס את הפנים. נוסף על כך, תנתח מומחית להתנהגות שפת הגוף את רגעי המשבר במצבי הלחץ היומיומיים. מחכים לרגע הזאת 43 שנה. וואלה, לא הצלחתי לרד דלת. עד לפחות עד 6-5.5. מה עבר לך בראש איזה תסריטים? על שמאל ועל ימין. הובלנו את הליגה 30 מחזור, סגרנו את העונה מקום ראשון, היינו פור של 8, הגענו למשחק סופר, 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 מני טיים, נעבור את זה וניקח את האליפות ונעלה ליגה. שישה במאי השנה היה אולי היום הגורלי ביותר של העיר כפר קאסם. לא רק שלה, גם של הקבוצה המקומית ושל המאמן סלימן אזברגה. אתה חי סרט מסוים שאתה 4 שנים נמצא באיזו סיטואציה, שאתה מגיע משחק אחרון בשביל לעלות ליגה ומתפקשש לך, הפעם אני אשבור את הקרח ואני מחויב לשבור את הקרח. אז ברגה כבר החמיץ עלייה עם קבוצתו הקודמת בני לוד, אז ניהל אותה אחיו אבו סובחי, שנפטר ממחלת הסרטן. באמת, אני אגלה לכם סוד. אחרי שנפטר אבו סובחי, נפל לי החשק מהכדורגל, שזה דווקא היה החיים שלי וזה. ואמרתי, אתה יודע מה, סלימן, בוא נעשה סטופ, לא רוצה לעבוד. כשאני לפני משחק שותה פה איזו כוס נס, יושב, מתלבש אחר כך ואני אזז למשחק. אולי זה השקט היחיד שיהיה לו ביום הזה. אבל הוא לא בשקט, תסתכל מה עושה עם האצבעות, הוא ממולל אותם. זה אומר שאין לו שקט באמת. אנחנו מוכנים לקרב. סלימן חזר לאמן ובעוד שעתיים חייב לסיים את מסע הקסם של הסינדרלה מהשרון. אם ינצחו יעשו היסטוריה ויעלו לראשונה לליגת העל. אנחנו כל מי שרוצה להתפלל לפני היציאה, יש מסגד לא רחוק בכלל מהמקום האיסוף. בעזרת השם נעשה ונצליח ביחד. תמיד אתה משאיר הודעות בעברית? רק בעברית, כי יש שחקנים ישראלים שם, אני רוצה שיבינו על מה אנחנו מדברים. קודם כל, בן אדם שלא מתרגש זה לא בן אדם. אם אתה לא מתרגש, סימן אתה לא מוכן את עצמך. בלילה אולי התעוררתי איזה 3-4 פעמים. אני מחכה לשנייה הזאת שהשופט מסיים את המשחק ואני מבין שנגמר הסיפור, אנחנו שם. אולי הוא לחוץ מבפנים, אבל הוא לא משדר את זה. כי אם הוא משדר את זה, אז יש כישלון. כי יש לו קבוצה. שים לב מה הוא עושה, הוא הולך מצד לצד ומוחא כפיים, בסדר? הליכה מצד לצד, מה שקורה בפועל, כשהם מוזרמים לי ההורמוני סטרס, הגוף שלי עולה למעלה ואני צריך לפרוק את זה. بديش تليفونات في الصفصال لانه بديش حدا يعرف تصاوت المسحكين تبعوت الفرق الثانيه بلي بلي شاف في حدا يدع ما تصاوت شام شلو ستام يعسي علينا لحظ وزي לחץ נוסף שיש לאזברגה ולקבוצה שלו על הכתפיים הוא שאם יפסידו הם תלויים בקבוצת נס ציונה שעלולה לגנוב להם את העלייה. תראה שכשהוא כבר הידיים שלו כבר מושטות קדימה, היד לא מתיישרת עד הסוף. תמיד יהיה פה איזה כיווץ שיתפוס את זה, שגם בן אדם לא מדבר, ואני לא יודעת באיזה סיטואציה הוא נמצא, אם אני אראה את זה, אני אבין שהוא בסטרס. יאללה, יאללה, יאללה. בואו, שימו ידיים! שימו ידיים! יאללה! אנחנו אבל הביתים כאן! מנצחים! אנחנו נעשה את זה, כדורגל. יש ניצחון, יש תיקו, יש הפסד. אין תיקו, אין הפסד. זה הכדורגל. ניצחון היום. עוד ניצחון! עכשיו רק 90 דקות מפרידות בין החלום להיסטוריה. מוחמד! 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 קליבת! טלן! החזיר!
תחזיר! שלנו, שלנו! הוא מגיע לסתיו טוריאל, מה יעשה סתיו? בועט לשער, איזה גול! איזה גול של כפר סבא! עם כל הכמיהה לניצחון דווקא כפר סבא הם שעלו ליתרון, וכשהחלום מתרחק, המתח מתגבר. מוטי, תרגעו ותשחקו! אתם יכולים! תרגעו! אתה רואה, הוא כאילו ממש תוסכל בכל הגוף שלו, כתף אחת לשם, כתף אחת מתה לברוח, הוא נושך שפתיים. הנה הוא בועט בשמאל, כן! כפר קסם משווים, שוב מפלס התקווה עולה. אבל כמו בכל דרמה, כפר סבא מקבל את פנדל, והחלום מתרחק שוב. גיל יצחק, לא! הם עצרו פנדל, כולם קופצים, צורכים, משתלם, בואו נשאר כפו. הוא נשאר במתח. ואנחנו רואים אגב את הלחץ שלו באצבעות. הוא ממש מנסה לפרק את הלחץ שיש בו. כנראה הורמוני הסטרס אצלו הם בכמויות אדירות, וזה לא מנסה, הוא מנסה להרגיע את עצמו ולעמוד במקום, אבל הוא לא מצליח. אחי, קח את הזמן הזה, כפר עליך. אתה עכשיו מזעק לי בעצמים גם אתה, בעיית דינה. יאללה, יאללה! הישם! הישם! והנה אל קרנאווי, נכנס את אורח עבר! מה פוסק דניאל? פנדל! דקה 90, אלו חומרים שמהם עשויים שיאים של דרמת מתח. רגע הקתרזי של כפר קסם מגיע כשהיא מקבלת את הזדמנות חייה לרשום מהפלה היסטורית. אם תבקיע את הפנדל, כל העיר לא תישן הלילה. כאילו הוא הגיע ללבל שהוא בקושי נושם. בסדר? זה כבר כאילו מצב, הוא עוד רגע מקבל התקף לב, שתהיה בעניינים. הוא עוד רגע מקבל התקף לב. עכשיו, כמה זמן הלב יכול להחזיק את זה? המכונה הזאת של הקרק. סלימן לא מביט לכיוון השער, רק מתפלל להגיע לארץ המובטחת. האם הוא כובש? לא! לא יכול להיות! אמרנו לכם שזה הביתה הכי דרמטית בעונה! הפקיע? דוקטור, הפקיע? מה הבקיע? שוער תלחה? מה? זה פאול! זה פאול! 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 וואלה פאול! פעמיים ניסו להפיל אותו! פעמיים! משחק כזה, תנעץ ופצצה לאמצע. מה נשאר בכדורגל, אחי? מה נשאר? אם אתה לא מצליח לנצח קבוצה כזאת. איך אתה מסכם את היום הזה? דבר שאמרתי לך, 4 שנים אני מגיע לבאר ולא שותה. ממה שחששתי קיבלתי. מה אני אגיד לך? אין מילים לתאר את העצב לצערי הרב. כואב מאוד. אבל... כנראה שאלוהים זה מה שרצה, וזה מה שהוחלט. אנחנו נכבד את החלטת הבורא. איך יעברו אליך הימים הקרובים? מה תעשה? לא יודע. לא יודע. שלום. שלום. מה נשמע? 3 שבועות לאחר המשחק, אז ברגה מגיע לקבל את תוצאות האולטר שעקב אחרי קצב הלב שלו ביום הגורלי. החל מהשעה 4 אחר הצהריים, התחיל לטפס. כאילו, היה ממש אירועים של דופק מהיר, של טכיקרד, מה שנקרא. 100, 117, 130. 130 באיזה שעה? 130 זה היה ב4:45. אם זה ב4:45 בדיוק בפנדל. והמקסימום של הדופק היה 145 היה ב5:56, כאילו 2:56 בערך, שזה סוף המשחק. הדיכאון. איזה דיכאון, זה מילה קטנה. לא מאחל למישהו שירגיש את ההרגשה הזאת, כי חודש שלם שאתה היית בשיא של הלחץ, אתה מתכונן, מתכונן, עושה את העבודה כמו בספרים. אתה מגיע לבאר, עזוב שהגעת לבאר וגם מזגו לך את המים, אתה שמת את המים בפה, רק תבלע, ואני ירקתי את זה החוצה.
כמה שזה כואב, כמה שזה כיף לי עם אותו צד. אני בסוף אתגבר, אני אשכח. יתחילו האימונים של העונה החדשה, אני אשכח, הרי אי אפשר לחיות עם העבר כל הזמן. כואב, אבל לומדים.